שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ואיתנו יוני בן מנחם. שלום לך יוני, אהלן. שלום אלעזר. ולפני כל דבר אחר, חסות אחת בבקשה. אנחנו צריכים להוות מגדלור מוסרי לעולם. היום מדינת ישראל נקלעה לסיטואציה שבה מצפים ממך להיות זה שיסביר לעולם כיצד נלחמים ברוע. כי זה לא סתם רוע, זה רוע שונה מכל הרועאים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו רוע היה או ברברי או מאורגן, אבל גם ברברי וגם מאורגן כאחד זה דבר שמאז הנאצים לא ראינו. ולפני השיחה עצמה, אני רוצה להביא דבמה בפניכם. מה עושים עם האנטישמיות הנוראה, עם שנאת ישראל הנוראה שמכה גם ביהודי העולם וגם בנו? אנחנו בערוץ שלנו החלטנו לעשות מעשה. החלטנו לשים כל יהודי צלול וברור על מנת להביא את התודעה ואת התוכן של מה שאנחנו עושים כאן בערוץ ליהודי העולם וגם לאותם גויי העולם שמתעניינים בנו. מדובר בפרויקט יקר, אנחנו צריכים אתכם, הקהל שלנו שמאמין בנו כדי להפיץ את התוכן ואת הבשורה. מתחת לנגן ישנו קישור עם כל המידע על המיזם, לחצו כאן מתחת לנגן ותוכלו להיות שותפים באמצעות תרומה. אנחנו מבקשים את תרומתכם ואת לבכם הפתוח. תודה לכם. ועכשיו אליך יוני בן מנחם. יוני בן מנחם לשעבר מנכ"ל רשות השידור, לשעבר ראש הדסק הערבי, נדמה לי שככה קראו לזה פעם, ברשות השידור, ועוד כהנה וכהנה. היום אתה חוקר ואתה מזרחן, אם כן איש רב מעללים, ודבר חשוב שיאמר בביוגרפיה שלך, שהיית המנהל והבוס שלי, זה גם חשוב מאוד, ועכשיו בוא נצא לדרכנו, פרשננו כאן בערוץ לענייני המזרח התיכון. שמע, נאום נסראללה, אני רוצה לספר לך על תמונה, אני יושב ביום שישי עם איזה חבורת אנשים, וכולם אומרים לי, רגע, עוד רגע הנאום של נסראללה, ואני אומר להם, רבותיי, אני לא מבין, אני יושב כאן בבית ואני מחכה לנאום של נסראללה, לא מחכה לו ולא כלום. בין היתר, טענתי שהנאום יהיה נאום של לא כלום, מחפש את הדרך כמו דג לברוח מהעסק הזה, ועכשיו, וצדקתי, ועכשיו שהיא פותחה את הנאום הנפלא שלו. תראה, השורה התחתונה של הנאום זה שכל האופציות פתוחות, אבל מה שהחמאס מפרש ומה שהפלסטינים בשטחי יהודה ושומרון וברצועת עזה בעיקר, מפרשים את זה כהתחמקות של נסראללה ולהיכנס למלחמה מלאה נגד ישראל. הם רואים בזה בגידה, הם מאשימים אותו שהוא דואג רק לאינטרסים של השיעים, שהרי הפלסטינים הם סונים, ויש אכזבה גדולה מאוד, אתה יכול לראות גם ברשתות החברתיות, הרבה ביקורת ולעג לנסראללה, גם מצד הפלסטינים וגם מצד אויביו, בתוך לבנון עצמה, הנוצרים ואחרים, שלועגים לו ומכנים אותו שפן, וכל מיני דברים כאלה אני ראיתי ברשתות החברתיות. מבחינת ישראל, אחרי ההפתעה הגדולה שהייתה לנו, הפתעה למודיעין הישראלי ב7 באוקטובר, אני מציע שאנחנו לא ניכנס למצב של זכיחות ולא ניכנס למצב של שאננות, שמא נופתע שנית, ולכן צריך להיות עם אצבע מאוד קרובה להדק. אני חושב שצה"ל, ואת זה צריך להגיד בשבחו של הרמטכ"ל הרצל הלוי, הוא מתפקד בצורה טובה מאוד מבחינה צבאית בגבול הצפון, ומשיב מנה אחת אפיים להתקפות של חיזבאללה. יש להם כ-70 הרוגים, ונסראללה לא יכול להתעלם מזה. זה צריך לזכור, הפירוש הדבר זה הלוויות של שיעים בכפרים השיעים שסמוכים לגדר הגבול. 50,000 מהתושבים של הכפרים בדרום לבנון ברחו צפונה מקו הגבול עם ישראל, וזה דברים שחשובים מאוד לביטחון של ישראל, ובהחלט אנחנו צריכים להיות בטוחים בעצמנו. יש לנו הצלחה טובה בגבול הצפון, אבל אסור להיכנס לשאננות, כי מבחינה מודיעינית צריך להיות עם אצבע על הדופק. עכשיו אתה זוכר שהיה לנו את הוויכוח אצלך באולפן על את מי הוא משרת, את האינטרסים של איראן או את האינטרסים של לבנון.
אני חושב שהוא שמע היטב את ההתנגדות העזה בלבנון לכל מיני הרפתקאות צבאיות, שאולי איראן רצתה לגרור אותו אליהן, או שהוא רצה להיגרר אליהן, והוא בסופו של דבר, הוא מבין היטב את הכוח של צה"ל, הוא רואה גם מה צה"ל עושה ברצועת עזה, כיצד הוא קוטש את החמאס, וגם הוא ראה כיצד צה"ל, אגב, להערכתי בניגוד ללוח הזמנים שנקבע, הגיע די מהר לתוך העיר עזה, הרבה יותר מהר מהצפוי. אז הוא מבין מה כוחו של צה"ל, ולכן הוא נזהר ונשמר. תאמר לי, אתה יכול לחשוף, אם אתה יודע, מה מתרחש בציר, שנראה לי ציר מאיים וקשה, שכולל את רוסיה, איראן וצפון קוריאה. מה קורה שם במפגש הזה? ולמה צפון קוריאה, שאני יודע מזמן שהיא חלק מציר הרשע, אבל פתאום הולכים לפגוש אותה? מה רוצים ממנה? תראה, יש פה ניסיון רוסי לגבש ציר נגדי לציר שארצות הברית רוצה לעשות פה. הרי ארצות הברית עכשיו, זה גם נושא שאם תרשה לי לדבר עליו, שהוא מאוד חשוב, זה מה יהיה ביום אחרי המלחמה. יש פה נושא של ציר אמריקאי, שהנשיא ביידן רוצה להקים במזרח התיכון ציר חדש, נכון. שכולל את מדינות ערב המתונות, את ישראל, את הרשות הפלסטינית, וזה אמור להיות הציר שיהיה נגד הציר הרשע בראשות איראן, רוסיה, סין, כל אויביה של ארצות הברית, צפון קוריאה כמובן גם כן. אז זה בהיבט הזה. אבל מה שהייתי רוצה להזהיר, ואני חושב שהדרג המדיני חייב לשים לב לזה, זה המלכודת המדינית שמחכה לישראל בתום המלחמה ברצועת עזה, בהנחה שישראל תנצח ותמוטט את שלטון החמאס, וכפי שהדברים מתקיימים כרגע בשטח, אז אני חושב שיש סיכוי טוב שישראל תצליח לפגוע במוסדות השלטוניים ובתשתית הצבאית הארגונית של חמאס, זה מנהרות, מערכות ייצור הרקטות, המל"טים, וגם לחסל מפקדים בכירים בזרוע הצבאית של חמאס. למה אני קורא מלכודת מדינית? אחת השאלות הכי גדולות היא מי ישלוט ברצועת עזה אחרי שהמלחמה תסתיים, נקווה שזה יהיה בניצחון ישראלי. ופה זו בעיה גדולה מאוד, ישראל לא יכולה לשלוט ברצועת עזה לאורך זמן, אני לא מאמין שהיא תוכל להישאר שם יותר מאשר חודשיים, שלושה, בעיקר בסיבה כלכלית, עם כל הוצאות המלחמה העצומות, וגם השליטה על 2 מיליון פלסטינים, יותר מ2 מיליון פלסטינים, 2,300,000, שרבים מהם נשארו בלי בתים, בלי פרנסה, בלי אוכל, וצריך יהיה לשקם את כל המערכת הזאת, צריך פה סכומים אדירים של כסף כדי לשקם את רצועת עזה, תהליך שייקח שנים, אבל גם לשלוט בפועל על האוכלוסייה הזאת ולדאוג לצרכיה היומיומיים. ישראל לא תוכל לעמוד בזה, היא צריכה לדאוג לעצמה ולשקם את עצמה אחרי המלחמה, ובראש ובראשונה את יישובי עוטף עזה, שזה דבר שאסור להזניח אותו. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי. זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח.